עכשיו צייר שמשלמים הרבה כסף כדי שיבוא לצייר סתם, לא, זה היה רחוב, זה היה כדי להשאיר את הקיר שהוא צייר עליו. רצו להרוס, אבל לא רצו להרוס, ריסט. אני לא זוכרת איפה יפה. זה הקטע. תפתחו שם את הווילון בבקשה. תפתחו את הווילון. תראי, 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 הן עומדות על השביל. מי נכנס? נכון. נכון. איך את אמרת? כמה לכלוך יש כאן? את אמרת? הכל מלוכלך. לא מנקים, זה לא כמו בסלובניה. איזה הבדלים בתרבויות. מה? אני רוצה לתת לך. נשים לחלק על את הדיק שלה. רואים לפי הבניינים. תראו איזה בניינים. מצד שמאל, כאן, כל האזור שלנו, יש סיגנל של המאור, אירופה, מאה ה-15, 16, ימי ביניים כמובן, ו-17-18 של המרוק. אתם רואים את כל הסוגים של הבניינים פה, הכתומים והצהובים, זה מזכיר לכם, נכון? ונציה. זה של ונציה. כי ונציה גם שלטה פה כמה מאות שנים. אנחנו עוד מעט מגיעים, עוצרים? יש פה אנשים. יש מלא אנשים. ממש שתי דקות, אנחנו נעשה סיור. מי שרוצה לאכול כאן, אוכלו. מי שלא יאכל. כמה אופנועים! אחי, תודה. הם פרוזים בלצייס, לא הרבה, אבל מגיעים. הם נוסעים, הם מורידים אותם. ואתה עדיין מתגרדות? כמעט. אני אבא לפוליסיה. איזה יפה. איזה יופי. אוי, איפה הם?
בכל מקום. טוב, בואי נקרא לי בידי. מה הקטע? איפה הם? אל תרוצי, אל תרוצי. כן, הבורסה לניירות הערך, בזמנו היה להם. באיזשהו שלב זה הסתיים היום. מי שיושב כאן זה לשכת המסחר שלהם. אז עכשיו אנחנו ממשיכים, אני אראה לכם. תביני שכשמי שרוצה בזמן החופשי שלו, את רוצה לצלם בערב. בעניין תיאטרון ורדי. שיפצו אותו, הגדילו שם את המקום, שמו 3,500. זוהר עתיק. לא בדיוק, לא נכון. בואי נלך עוד קצת לשם, בא לי. סייב אחד, את רוצה? מה אני רוצה? אנחנו בפריאס.